תארו לעצמכם ולו לרגע שאף ניצב לא היה חשוד. אם אף ניצב לא היה חשוד, אז רב ניצב או פוליטיקה? איך זה אומרים בחקירה? אינני זוכר. אם רב ניצב, אז לא משנה. אם פוליטיקה, אז ארצית או קטנה? לא ניסיתי, כי זה לא מדבר אליי. אם ארצית, אז לא משנה. אם קטנה, אז בת הים או כגדולה? אולי איזה חיית מחמד מהשמאל תהיה לי. אם בת הים, אז בואו תראו, יש מעקות. אם כגדולה, זו בטח משטרת ישראל. ידה ארוכה, מגיעה לכל מקום.